משהו קטן לכרומטים, אפשר לנגן את פה עם מי עם לחצן ודו עם סי עם לחצן. למה זה טוב? בוא נגיד צולם רי מינור, מכירים? את הדו בעצם עשיתי עם נשיפה, נרוץ אותו עם שאיפה בסי. אני עדיין על שאיפה, לא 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 לא, אני כל הזמן בשאיפה, ואז נותן לי צלילי לגטו יותר טובים. עכשיו אותו דבר אני יכול לעשות ב... אני יכול בעצם להחליף את פה במי עם כפתור. זה אותו צליל. אוקיי? ננסה למשל שיר שקפץ לי בראש ממש מתאים. הרבה יותר רציף להחזיק את הכפתור ולנגן את זה. אוקיי? שזה יכול להיות גם עם כפתור פה. עכשיו אני יכול לעשות עם זה הקפצות, למשל את מי מנגנים בנשיפה ואת פה בשאיפה. אם רוצה להקפיץ מפה לסול, אני יכול לעשות את זה, אני לא צריך לגעת בכלום. אני אעשה את זה עם הסנטר. אבל אני יכול לעשות את זה עם הכפתור. אוקיי? אז זה שני דברים שאתם יכולים לעשות בשירים, להחליף את פה במי עם כפתור ואת דו בסי עם כפתור. מקווה שזה נחמד, למדתם משהו, תתאמנו על זה, הכל לאט, באימון, במחשבה, ושבת שלום, מוזיקה טובה.